טוב, לפעמים חלומות מתגשמים. ליאור צורף, מרצה ישראלי לשיווק דיגיטלי, התקבל כנואם ויעמוד בקרוב על במת ההרצאות החשובה בעולם בכנס המפורסם TED. המתכונת פשוטה ומוצלחת, כל נואם מדבר 18 דקות על רעיון מרכזי אחד. הנה הסרטון שבזכותו צורף התקבל. My talk, if I'll have one, will be the first ever friend-generated talk developed by myself with my 5,000 friends to create the talk of my life. So can I make it? Yes, I can, but with just a little help of my friends. שלום לליאור צורף. שלום עמית. אז איך מגיע ישראלי אלמוני לעמוד על הבמה שעליה נאמו ביל קלינטון וביל גייטס? אתה מלחיץ אותי, רק אתה מספר את זה, אני כבר שואל את עצמי אם זה נכון. זה נכון. אבל כן, זה הכל התחיל מסטטוס בפייסבוק, לך תדע. כתבתי שאני עוסק הרבה בהרצאות, וטד זה הבמה הכי מדהימה בעולם למרצים. ולפני שנתיים היה אירוע באזור תל אביב, אמרתי, אני חולם יום אחד, עוד 5 או 10 שנים, אולי אני אעמוד על הבמה של טד. וכתבתי את זה בסטטוס בפייסבוק, וחברים שלי החליטו שהם עוזרים לי להגשים את החלום. ומה זה בעצם חוכמת ההמונים שעליה אתה הולך לנאום? בוא ננסה להבין למה אתה מתכוון אם תעשה לנו פרומו קטן. חוכמת המונים התגלתה לפני הרבה מאוד שנים בארצות הברית. לקחו שור, שמו במרכז העיר, היה קהל מאוד גדול, ושאלו את האנשים כמה שוקל השור. כל אחד נתן מספר לא נכון, עשו ממוצע וראו שהמספר ממוצע הוא בדיוק המשקל של השור. עשו את זה עוד פעם וראו שזה קולע בול. ואז התחילה להתפתח התיאוריה, נכתב ספר ב-1994 שנקרא Wisdom of the Crowd, שמתאר את התיאוריה בצורה מאוד יפה, יש המון מוצרים היום שבנויים על חוכמת ההמונים. כולנו מכירים את ויקיפדיה, זה אנציקלופדיה שמבוססת על חוכמת ההמונים. תוכנת הניווט Waze מבוססת על חוכמת ההמונים. ההרצאה שלי לוקחת את הנושא הזה שהוא די מוכר ומוסיפה לו תחום חדש, והוא הרשתות החברתיות. כי בעצם מה שהיום הרשתות החברתיות מאפשרות לנו לעשות, לכל אחד מאיתנו, זה להשתמש בחוכמת ההמונים על ידי זה שמפעילים את הרשתות עם החברים שלנו ושואלים אותם שאלות ומתייעצים איתם ובעצם חושבים ביחד איתם. אוקיי, אז עכשיו יש לך 3 חודשים להתכונן, אז מה, אתה מתאמן כל בוקר מול המראה בבית? אני בעצם מייצר את המצגת ביחד עם ההמון, זה חלק מהמצגת עצמה. אז פניתי, כתבתי בבלוג שלי, בפייסבוק שלי, וסיפרתי לכולם שאני הולך להרצות בטד, ואמרתי להם בואו ניצור את המצגת ביחד. בעצם זאת הולכת להיות המצגת הראשונה אי פעם בטד, שנוצרת במה שנקרא ב-crowdsourcing, באמצעות הקהל. אז אני לא יוצר אותה לבד, אני כותב לאנשים על מה אני מתלבט, על מה אני הולך לדבר, והם נותנים לי רעיונות. תקשיב, אתמול בלילה, זה לא יאומן, אני מספר לך את זה טרי, אני עוד לא מאמין. כתבתי באנגלית שאני מחפש אנשים שיתרמו למצגת. חשבון הפייסבוק של טד, שיש לו 1.6 מיליון עוקבים, פרסם את זה לאוהדים שלו, ואני עוד לא הספקתי לעבוד על כל התגובות, קיבלתי מאות תגובות. יש כומר בארצות הברית שסיפר לי את ההרצאות שלו בכנסייה הוא מעביר באמצעות חוכמת ההמונים. יש אימא שמספרת שהיא מגדלת את הילד שלה באמצעות חוכמת ההמונים. אני מוקף בהמון דוגמאות מעוררות השראה, ובעצם במצגת אני אספר את אותם דוגמאות שקיבלתי מאנשים, ואני אתן קצת יותר רקע על הנושא. טוב, אז זאת חוכמת ההמונים, ואם תוכל ככה, אתה יודע, עכשיו בתור נואם מן המניין בטד לספר לנו מה הופך את המיזם הזה לכל כך פופולרי. אני חושב שקודם כל זה ההקפדה שלהם על מרצים טובים ורעיונות מעוררי השראה. קודם כל, זה מה שהם עושים בצורה מאוד מוקפדת. בגלל זה מעט מאוד אנשים זוכים לעמוד שם על הבמה. לא מספיק שיש לך רעיון טוב, אתה צריך לדעת להרצות. והדבר המשמעותי ביותר זה שזה הרצאות קצרות, זה לא הרצאה של שעה, שעה וחצי. כל הרצאה היא באורך 18 דקות בלבד. הם אחר כך לוקחים את כל ההרצאות, שמים אותם. דרך אגב, למי שלא מכיר, באתר TED.com, אני ממליץ לכם לראות את כל יום יש הרצאה חדשה, והכל בחינם. אז בעצם כל אחד היום יכול להרחיב את אופקיו, לשמוע את המרצים הכי טובים בעולם, ללמוד על נושאים חדשים, והכל בחינם. אז זה הפך לתופעה מאוד מאוד גדולה בשנים האחרונות. הרבה אנשים אוהבים לראות את ההרצאות ונהנים מזה. טוב, TED זה ב-18 דקות, ואתה הסברת את העניין יופי ב4 דקות ורבע. ליאור צורף, אנחנו נעקוב, תודה רבה לך. תודה לך.